עצמית. אני אשים את כל שניים, חלמה האלוהימית, אבל לא משם שמיים אלא שיר הגשמה עצמית. הכיוונים של נועם מלחמה דימית, תכתבו עליי בתורה, אני אחתום בקשמית, להסיר בבית הסוהר לחולה הסופנית, אבל לא משם התורה אלא שיר הגשמה עצמית. זו אישה ברבלי, זו בכלל לא בגלל לי, אבל לא הייתה לה, אני לא שנייה נוגע תשמור את החלומות לעצמך וללכות בטוחה להתעורר אחרת תשתגע. אני עובר לתוכנית הרוח והחיים את הצלמים, המיקרופון לא יהיה פתוח אבל יורדו את הפנים, תשמור לסוף את ביטוח לגבי איזה תוכנית יתברר את כל הרוח ועל הגשמה עצמית. אני אביא איזו זמרת שתשאיר בתוכנית, אני אכתוב שיר על חנוכה ולפתוחות כספי חליל, נעבה במקורת רגש יום הולדת עממי, אבל לא בשם הטניה.